אני עברתי אצל ציפי סדנה לפני שנה וקצת כבר, ואני ממש בתוך התהליך חיה את זה, נושמת את זה, נהנית מכל רגע. ציפי עזרה לי מאוד בקטע של השליטה. אני הייתי סקפטית, אני תמיד אוכל, לא אוכל ניהל אותי כמו שהנשנושים ניהלו אותי, זה הייתה מין סוג של אכילה רגשית. ואני לא כל כך האמנתי, אבל הרגשתי, הייתי בתקופה של גיל המעבר, והרגשתי שאני מתנחמת באוכל ובנשנושים, ומה שקרה לי בתהליך הזה, זה שינוי של החיים ממש. זה, אין לי יותר בא לי, לא להאמין, אנשים לא מאמינים לי, אבל אני פשוט לא מתנהלת עם הבא לי. לא בא לי יותר, אני אוכלת שאני רעבה, אני אוכלת מה שהגוף שלי זקוק, אבל שום דבר באמת לא מגרה אותי. יש אנשים שאני מבשלת לילדים שלי ומכינה להם אוכל ואופה להם, והם לא, הם באמת אומרים, אמא, צריך לטעום, כאילו, איך את לא תואמת? אבל באמת, המוח לא זקוק לזה. הגוף שלי זקוק לאוכל, והוא לא זקוק למתוק, ולא זקוק לקמח, וזה שינה לי את החיים. זה הפך אותי לרגועה יותר, הורדתי כמעט 16 קילו הורדתי מהמשקל, באמת, בלי להתאמץ. חוויה אמיתית, אני גם לא מתאמצת יותר מדי ביום-יום, אני פשוט לא מתוסכלת, אני מרגישה בריאה, אני מרגישה שמחה, אני שינה טוב בלילה, והכל בגלל שאני לא, באמת, מכניסה לגוף שלי רק מה שאני זקוקה לו. אני, התהליך היה איתי, ציפי התאימה את זה, את התוכנית אליי, לא נאבקתי בשום דבר, זה היה בקצב שלי. אני חושבת שאם מישהו באמת רוצה לעשות לעצמו טוב, ורוצה לחיות מחדש אם האוכל מנהל אותו, זה בדיוק, בדיוק התוכנית. זה פשוט, כמו שהיא אומרת, זה להיות בראש חופשי, וגם להיות מאושר, ואם יורדים במשקל, ואין סכרת, מה טוב. מאוד מאוד ממליצה, באמת, ציפי, אני ממליצה מאוד. את פשוט, איך אומרים, הבאלי זה באינדונזיה מבחינתי עכשיו. אין באלי, לא באלי, באלי להיות בריאה.